שלום, ברוכים הבאים לערוץ שלי. היום אנחנו הולכים לעשות סרטון סופר סופר מפוקש. סופר סופר מקוקש. סופר סופר מקוקשקש. היום אנחנו הולכים להראות לכולם את החדר של ליה ואריה סוף סוף. ייי! בואי נראה קודם כל לכולם, לא יצא להם לראות מהסרטון הקודם שלי, שיש לכם פינה חמודה כאן במסדרון, שיש פה ספה של ליה וספה של אריה. איפה הספה שלך? כן, ואתם אוהבות לשבת פה, נכון? ולשחק. על השולחן באמצע שמנו את הברבור, שזה בעצם מנורה, וזה המנורת לילה שלנו במסדרון. נכון, אפשר לפתוח את זה ולשכב גם, נכון. טוב, אז עכשיו את מוכנה להראות לכולם את החדר שלך? בואי, פתחי את הדלת. כן. וואו. תראו את החדר שלי. תראו את החדר שלי. אז זה בעצם החדר של ליה ואריה. שבי, אפשר להתחיל מזה שיש להם שולחן קטן מאיקאה עם שלוש כיסאות. היה לנו בעצם את השולחן ואת הכיסא הזה שקיבלנו משרון, ואני קניתי עוד שתי כיסאות, כי שמנו לב שכבר הילדות גדולות והן רוצות להזמין חברה ולשבת ביחד, אז כבר יש כבר מקום לשלושתן לשבת ביחד עם חברה. גם עמנואל לפעמים מתיישב איתם. פה יש להם כמה קישוטים. מה הקישוטים שיש לך על השולחן? כן, שאוריאן קנה את זה לליה כשהיא נולדה. וזה. נכון. ומה יש לך שם ביד? מה זה הוורוד? זה פריז. No, it's a tower. It's a tower, נכון? The Eiffel Tower, נכון. Eiffel Tower? But the Eiffel Tower is in Paris. Like Monaco. It's like Paris and Monaco, מה שתגיד. בעצם המיטות הם עץ מלא. וואו, מזמן אם אתם זוכרים בבלוג היינו שם ובחרנו אותם. ובעצם ככה בחרנו לסדר אותם בחדר, אחרי הרבה ניסיונות של מה יעבוד הכי טוב לנו. את השידה הזו מאיקאה יש לנו הרבה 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 שנים. אנחנו בעצם החלפנו את הידיות. רגע, משהו מבצבץ וזה משגע אותי. אנחנו החלפנו פשוט את הידיות וככה שזה נורא נורא חמוד. אני התחלתי לסדר להם את השמלות בשיטה כזו של מרי קנדו. בעצם זה מאפשר שהבנות יכולות להיכנס ולבחור ממש בקלות את מה שהן לובשות בלי לבלגן את כל המגירה. כאן למעלה בעצם המיטה של ליה. כמו שאתם יכולים לראות, הן מאוד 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 אוהבות יוניקורנס, חדי קרן, אז זה בעצם השמיכה של ליה. יש לנו את התמונה על הקיר. אם אני לא טועה זה מנקסט, גם הסדינים אם אני לא טועה מנקסט. זה בעצם סט שלם שזה תואם גם לסט הזה וגם קריות, כמו שאתם יכולים לראות אצל אריה יש את הקריות, וזה גם הגיע עם מדבקות קיר, אז בעצם שמנו להם את המדבקות קיר האלו, ופיזרתי פה גם עוד איזה כוכב וגם על הדלת. אז בעצם שהדלת סגורה אז זה נראה כאילו ממש הגיוני שהכוכבים מתחילים משם וממשיכים. זו המיטה של אריה. מתחת למיטה, מה שאני מאוד אוהבת, יש גם עוד מיטה שנפתחת. זאת אומרת, אם מישהי באה לישון כאן, אז קים לפעמים שהיא עושה בייביסיטר ישנה כאן, אם מיה באה אלינו היא יכולה לישון כאן. יש עוד מיטה לחבר, שזה מגניב, וגם מתחת יש לנו עוד מגירות, אז פה זה כל התחפושות שלהם, ופה זה כל הנעליים שלהם וז'קטים, שלא רלוונטיים כרגע לעונה. הווילונות הם בעצם מאורגון, ראיתם את זה עוד ששיפצנו את הבית, שנכנסנו לבית. שמנו גם כאן, אם אתם יכולים לראות, ממש בעדין כמה כוכבים מהמדבקות קיר, ופה אנחנו עוד צריכים קצת לסדר ולמלא, כי לא משנה מה אני שמה להם על המדף, וזה נראה נורא יפה, הם רוצות להוריד את זה, לשחק עם זה. הן עוד קטנות, אז הן עוד התרגלו שיש דברים שהם רק לקישוט, אבל בינתיים הדברים שהם שבירים השארנו כאן. אם עוד לא יצא לכם לראות את הסרטונים הקודמים שלי שהראיתי על הווילונות, מה שאני מאוד אהבתי זה שהם שמו כאן חיבור, ככה שזה במקום, מרזיק את זה צמוד לקיר, והשרשרת לא מתנופנפת, וזה יותר בטיחותי לילדים. פה ליד המיטה של ליה, בעצם שמתי את הדבר הזה שקניתי גם באיקאה. סל כביסות בעיקרון, אבל אנחנו שמים בפנים בובות. זה את ה... זה... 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 זה...
בסדר, אין בעיה. זו פינה קצת בעייתית, בגלל שזה לא מספיק מקום כדי באמת לשים פה משהו, וגם הקיר אצלנו בבית, אני לא יודעת אם אתם יכולים להבין את זה, אבל הקיר מעוגל, זה קצת בעייתי, ולכן גם המיטה הייתה חייבת להיות צמודה בעצם לצד הזה של החדר. יש לנו כמובן את הקיר נצנצים המאוד מפורסם, שהבנות עדיין מאוד מאוד אוהבות את הקיר נצנצים שלהם, נכון? נכון, so soft. זה בעצם צבע של טמבור שהוא מנצנץ, צריך לעשות כמה שכבות טובות, אבל אז הוא נראה מהמם. ליה נגיד, כל מי שמגיע הביתה, מגיע אלינו הביתה, דבר ראשון היא אומרת, בואו אתם חייבים לראות את הקיר נצנצים שלי. זו דרך ממש ממש טובה, אני חושבת, להוסיף עניין לקיר אחד, מבלי לעשות צבע בולט או משתלט, שבסופו של... כן, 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 את מסכימה? תודה. מבלי לעשות איזשהו צבע שימאס לנו ממנו. אז כל הקיר בעצם, כל החדר אפור, ואז יש לנו את הנצנצים בכסוף. אז זה משתלב, אבל נותן עוד איזה משהו מיוחד. ומעל המיטה של אריה, יש לנו את התמונה היפהפייה הזו, שגם אני חושבת שזה היה מנקסט, או אחד האתרים הבריטים המאוד לא יקרים. אני חושבת שזה עלה משהו כמו 100 שקלים. והוא מאוד מאוד יפה, והוא השתלב לי עם הצבעים של החדר, הפרפרים. וזהו סך הכל, אין יותר מדי כמו שאתם רואים בחדר, כי החדר יחסית לא מאוד מאוד גדול בשביל שתי בנות שחולקות, ולא רציתי שהוא יהיה עמוס, ולכן יש להם את החדר עם כזה פינת משחקים מאוד מאוד קטנה, אבל יש להם גם את החדר משחקים ששם הם עושות בעיקר את הבלגן שלהם. נכון, אתם אוהבות לעשות פה tea parties? Yeah. Yeah. אתם אוהבים את החדר שלי? כן! אז זה החדר של הבנות שלקח לי יותר מדי זמן להראות לכם, אבל סוף סוף הוא כאילו מוכן ומושלם. הדלת ממול זה החדר שלי עם מנואל, והרבה שואלים אותי איפה אני הולכת לשים את בייבי בק שהיא מספר 4. נכון לכרגע אני הולכת לשים אותם באותו חדר, זה התכנון, נראה איך זה יזרום, איך זה יעבוד. כן, אני חושבת שזה גם טוב לקשר וכאלה. בקיצור, תגיבו לי למטה מה חשבתם על החדר, אם יש לכם רעיונות, הצעות, דברים יפים שראיתם, שאתם חושבים שיכול להתאים להם לחדר, תגידו לנו. ביי לכולם! היא לא הפסיקה לדבר מהרגע שנכנסנו לפה.